ערב טוב לכל הקהל המכובד והנכבד משען נאות אפקה. הערב אתם תצפו בהצגה שעבדנו עליה קרוב לשנה. ההצגה נקראת התפוח והעץ. זה נותן לכם איזשהו רמז במה עוסקת ההצגה. ההצגה הזאת היא נבנית בשיטת העבודה כמו שעבדנו בעצם גם על הערב הקודם שלנו, ערב המונולוגים של דמויות מהתנ"ך. זאת אומרת שהשחקנים בעצם אנחנו צוללים פנימה לכל מיני סיטואציות שהשחקנים צריכים להבין מה קורה, מה בדיוק מפעיל אותם, וככה בעצם נבנו הסיטואציות וככה גם נוצר הטקסט. לא כתבנו את ההצגה ואז השחקנים למדו בעל פה. הטקסטים נוצרו במהלך העבודה עם השחקנים, דרך גם עבודה אישית שלהם, חלק מהסיפורים גם סיפורים אישיים שלהם, וכך בעצם נרקמה הצגה. אני מאחלת לכל השחקנים המדהימים שלי בהצלחה, ולכם הנאה מובטחת. הילדים שלך היו? לא, השבת הזאת הם לא היו, אבל הם אמרו שבשבת הבאה הם באים בהרכב מלא. אליי הם באים כל שבת בהרכב מלא. גם אליי באים מדי שבת, גם הילדים וגם הנכדים. תגידי פרומה, כל שבת לארח את כל המשפחה, זה לא קשה לך? מה פתאום קשה לי? הם באים עם כל הדברים, בהרכב מלא, אני יושבת כמו מלכת אסתר ועושה כלום. אצלי זה לא ככה. כשאני מזמינה את המשפחה, רק אני מבשלת. מהמנה הראשונה ועד לקינוח. כי הם אוהבים רק את האוכל שלי. ואני מדי שבת מזמינה את כולם למסעדה. מסעדה? כן. כל שבת? מדי שבת. מה יהיה עם הירושה? בעיה שלהם. אבל כנראה שזה עומד להשתנות. כי הבן שלי קיבל הזמנה לאוניברסיטת סטנפורד לבוא להרצות שם וגם לעשות את הדוקטורט. הבת שלי כבר מזמן פרופסורית. והחתן שלי עושה עסקים חובקי עולם, באירופה, בארצות הברית, מה? הבן שלי שר במדינת ישראל. הבן שלי, הבת שלי, החתן שלי, הבן שלי הוא אינסטלטור והוא מרוויח הרבה יותר מכולם יחד. צודקת. למה לא ירשתי ממך את הגנים שלך ודווקא מאמא שלי ושתינו בגובה הדשא? אוי חמודה, כשאני הולכת עם אמא שלך, אף אחד לא מאמין שאנחנו אחיות. ובקשר לגנים יש לך שני נסיכים 1.95 מטר. נכון. אז אין מה להתלונן. טוב רותי, אני רואה שהדירה ריקה, הקירות חשופים, אפשר לצאת? משום שאני בטוחה שכל הצוות במשען אפקה מחכה לבואך, לקבל אותם במאור פנים. בואי, נזוז? לא, בואי נשב עוד רגע. אני רוצה טיפה להיפרד מהבית, רק עוד רגע. רותי? כן. קרה משהו? שמי, אני לא יודעת, אני לא ישנתי כל הלילה. קמתי עם בטן מתהפכת.
נכון, אני ידעתי, אבל שאני עוזבת את הבית. אבל כשמגיע הרגע, זה אחרת. את חוששת ממשהו? משהו מבהיל אותך בכל העניין? כן. מה רותי? אני יודעת שאני באה לבית כזה, ויתחילו השאלות. כל השאלות. איזה שאלות רותי? למה את מצפה שישאלו אותך? את לא יודעת, מיד מתחילים. כמה ילדים יש לך? כמה נכדים יש לך? יש לך גרנינים? ואני אומרת, מטילה את הפצצה. אני רווקה בלי ילדים! בום! רותי. דווקא הדודה הכי לא קונבנציונלית שהייתה לי בחיים. אל מי הייתי באה בכל שנות ההתבגרות שלי לשאול ולהתייעץ? אלייך, לא אל אמא השמרנית שלי. ואת זאת שיעץ לי ונתת לי דרך לחיים. תמיד אמרת לי, אל תלכי בשביל שכולם מטבים לך, תהיי עצמאית, אל תתקרנפי, תהיי את. ועד היום אני נושאת את המשפט האלמותי שלך, דרורה, לי לא אכפת מה אומרים עליי במכולת. אז דווקא את? דרולה, מתבגרים, משתנים. את יודעת מה רותי? בא לי לשאול אותך שאלה שכל השנים רציתי לשאול ולא העזתי, אף פעם לא העזתי. תאמרי לי רותי, העובדה שנשארת בלי ילדים, זו הייתה מחשבה מושכלת או שהגורל הביא אותך לכך? הנושא ריחף בחיים לא פעם אחת ולא פעמיים. אבל ברגע מסוים הבנתי שהמשמעות להביא ילד לעולם צורכת אבא ואמא. ואז ויתרתי. והיום, ברגע זה, את שלמה עם ההחלטה הזאת? לגמרי. אז אם את שלמה, אז קומי, בואי ונלך. אמא בטח יושבת שם על קוצים ומחכה לנו. בואי לדרך חדשה. יופי שבאת, אבל איזה הפתעה, לא חיכיתי לך. כן, יש לי בשורה משמחת לספר לך. מה היא? קניתי דירה לאיתן. דירה לאיתן? כן. מצוין. כן. אז אולי עם הדירה תבוא גם האישה? זה בעיה כואבת, הבעיה הזאת. יש פה בעיה. מה הבעיה? הוא החליט שהוא לא רוצה זוגיות. שום זוגיות? למה? ככה הוא רוצה. אני לא מבין את זה. למה הוא לא רוצה את זה? דיברנו איתו, ניסינו לשכנע אותו. הוא אומר, תרדו ממני, תעזבו אותי בשקט, והוא לא רוצה לדבר על זה. מרדכי, עוד כשהוא היה ילד קטן אמרנו לכם, כדאי שיהיה לכם עוד ילד. תרד ממני מהעניין הזה, דיברנו על זה עשרות פעמים. וחוץ מזה עברו שנות דור. מה אתה מעלה את זה שוב? מרדכי, אני יודע שזה כואב לך מאוד. ואני ממש מצטער שבהערה מיותרת עוד הוספתי על הכאב הזה. תראה אבא, הוא בתור בן יחיד היה לו חדר משלו. הוא התרגל להיות לבד, הוא אוהב להיות לבד, הוא רוצה להישאר לבד. חשבתי על משהו. כן.
האם יכול להיות שהוא גיי? מאיפה אתה מכיר את הביטוי הזה בכלל? אתה חושב שכשמזדקנים כבר מאבדים קשר עם העולם? אני קורא עיתונים, אני רואה טלוויזיה, ועל הנושא הזה המון פעמים מדברים. מפעם לפעם גם כל איזה ידוען או ידוענית יוצאים מן הארון, כפי שהם קוראים לזה. אז בהחלט יכול להיות שגם הוא. אתה יכול להיות רגוע, הוא לא גיי. מרדכי, אחד האתגרים החשובים והקשים בהורות זה איך להתמודד עם מצב שהילדים שלנו בוחרים דרך שהיא שונה לגמרי מהחיים שלנו ומה שרצינו בשבילם. אתה ודאי זוכר כשאחותך הבכירה חזרה בתשובה. בוודאי שאני זוכר. אמא עד היום לא קיבלה את זה, תמיד כואב לה. אני לעומת זה, למרות שהבחירה שלה הייתה מנוגדת לכל הערכים שלי, החלטתי שאם היא בחרה בזה ואם היא שלמה עם זה, אני מקבל את זה בלב שלם. ואני חושב שמוטב שגם אתה תקבל את זה. אני מקבל את זה כמו שזה. תראה, יש לי פגישה אצל עורך דין בקשר לדירה. גם לי יש חזרה של להקת התיאטרון. בתיה, מה זה כל הארגזים האלה? את עוברת דירה? לא. אז מה זה? אחותי באה היום. יופי. אז היום זה היום. היום זה היום. נהדר. ואת בטח מאוד שמחה ומתרגשת. ברור, ודאי שאני שמחה, ודאי שאני מתרגשת. אני לא רואה על פנייך שאת כל כך שמחה. מה קורה? אני אגיד לך. אני הרבה זמן לחצתי עליה, אם היא לא תהיה מרוצה, אז למי היא תבוא בטענות? אליי. היא אישה כבר מבוגרת, יש לה את ההחלטות שלה, תני לה להתמודד עם הדברים. את לא מכירה אותה. היא טיפוס. טיפוס? כן. בבית הזה יש המון טיפוסים. ומה אני? אני לא טיפוס? גם אני טיפוס. אז מה? לא הסתדרתי פה, לא התקבלתי פה, הכל יהיה בסדר. אני האחות הבוגרת, והיא אחותי הקטנה, אז תמיד לקחתי אחריות עליה. אני חושבת שהגיע הזמן לשחרר. תסירי מעל עצמך את האחריות, היא תגיע הנה, אנחנו נעזור לה, נקבל אותה יפה, והכל יהיה בסדר. את יודעת מה? זה נותן לי רעיון. באמת הגיע הזמן להשתחרר. נכון. שלום, הגענו, אחותי הגדולה, הקטנה. זאת גם אמא שלי דרך אגב. רגע, גם אני פה, מה קרה? תכירי אותי. שלום. ברוכה הבאה. תודה רבה. אני מאחלת לך בהצלחה. תודה. ואני בטוחה שיקבלו אותך כאן יפה. תודה רבה מאירה, תודה רבה. אמרתי לך שאין לך סיבה לפחד ולהיבהל מהמצב החדש? נכון. הכל בסדר. הכל בסדר. שלום. שלום. כן, היום הגעת אחותי. אני גרה בדיוק מול הדירה שלה. כן, אני רואה אותה. באמת שיהיה לך קליטה נעימה. יופי. את יודעת מה? אני חושבת שאני מכירה אותך מאיזשהו מקום. מאיפה? את כבר סידרת את הדברים? את רואה שסידרתי? הלוא כל הארגזים הכל. מאיזה סידרתי?
יצאתי, איך אני יוצאת מזה בכלל, אני לא יודעת. זה יש לי פטנט. איזה פטנט? יש לי בת יעל. כשהגענו לכאן היה בערך משהו כזה. אני מסתכלת, נורא. אז אני אומרת לי, יעל, אני יורדת למשאית לראות אם יש עוד משהו שם. אני עולה חזרה, חצי מהדברים נעלמו. כל מה שאני צריכה היא זרקה. ועד היום אני מחפשת את זה. על עזרה כזו אני מוותרת, אבל את יודעת? יש לי הרגשה שהגיעו הארגזים שהתכוונתי לזרוק, ואלה שהגיעו, לא יודעת, פה משהו התבלבל. שתצטרכי, תתרכי בזה. מהיום שאני הגעתי הנה, למדתי שאנשים אוגרים ואוגרים דברים שבכלל לא נחוצים. בוא נראה מה יש בקרטונים האלה. עוד אחד. רותי, ספרים, כמה ספרים? דרורה? כמה ספרים? דרורה? ספרים זה החברים הכי טובים שלי. בואי נראה משהו. אמא, את רואה מה זה? שמולי קיפוד! כשהייתי ילדה בת 4 היא קנתה את הספר הזה כדי לספר לי סיפורים. באמת, אמא. אני רוצה קיפוד בבית וגם כלב והבאתי את פלוטו. רותי, יש לי רעיון גאוני. יש פה במקום ספרייה ענקית, נפלאה. נכון, אמא? ואורה, הספרנית, תסכים לקבל את הספרים. ואני אגב מכירה אותה אישית. אחלה של ספרנית היא. כדאי לך ליצור את הקשר, ואז תביאי את הספרים לספרייה, תוכלי לראות אותם כי הם יהיו קרובים אלייך, ומעבר לזה הבית שלך יישאר ריק. לא מלא בספרים. אני פה 10 דקות. קיבלתי עצות לשנה שלמה. אני צריכה לנשום קצת אוויר. שלום. רותי, הטיפוס רותי. אמא, את יודעת מה שאני רואה כאן, את כל הקרטונים האלה? לדעתי, עם עוד 3 חודשים. אני באה לכאן, הם עומדים באותו מצב, באותו מקום. ואני מאמרת שעוד שנה. עוד שנה אפילו. יאללה, בואי נלך למצוא אותה. שלום מירה, מה את עושה כאן? מה זה מה אני עושה כאן? אני גרה כאן. לא נסעתי לאוטוביה לחגיגות 85 השנה? לא. היום יש חגיגה שם, מה קרה? נכון, אבל לא הרגשתי כל כך טוב, והחלטתי שאני לא רוצה להיטלטל ברכבת ובאוטובוס, אז החלטתי להישאר פה. ולא ביקשת ממישהו שיבוא לקחת אותך? לא. למה? כי לא רציתי להיות להם לתור. אני דווקא כן מבקשת. אם אני צריכה משהו, אני לא מהססת, והם באים בשמחה. מה לעשות? לא עשיתי בשבילם מספיק כל החיים שלי. יפה מאוד. אבל אני בזמנו עברתי חוויה לא כל כך נעימה עם אמא שלי, והחלטתי שילדיי לא יעברו את אותו הדבר. ואם אני יכולה להסתדר לבד, אני מסתדרת לבד. טוב, דווקא חבל להחמיץ הזדמנות כזאת. נכון. אז יהיה עוד פעם חגיגות, לא נורא. בסדר. מה עכשיו? עכשיו אני מרגישה שאת ככה מרגישה לא כל כך טוב עם זה שהילדים לא מתעניינים, לא מתקשרים. אני יושבת בבית ואני מחכה שהוא יצלצל, ושום דבר לא קורה. לא מה שלומך אימא, לא איך את מרגישה, לא אולי את צריכה משהו. אני יושבת ימים שלמים ורק עם הקירות. זה לא בסדר. בתיה, תקשיבי. גם אני בזמנו ישבתי ככה מאוכזבת, ממורמרת, על יד הטלפון. ובסופו של דבר, ראיתי שלא יוצא מזה שום דבר טוב. ואז החלטתי להסיר את האגו, לוותר על הכבוד כאילו,
ולצלצל לילדים. אני כל יום שישי מטלפנת לכל הילדים והנכדים, ונורא כיף לי וכיף להם, אז מה הבעיה בכלל? מאירה, אני חושבת שאת צודקת, ואולי גם אני אאמץ את הרעיון הזה. אבל רגע, יש לי טלפון, רגע. אני משחרר. רגע. הלו? היי, אופיר, זה הבן שלי. כן, אני לא כל כך הרגשתי טוב, אז החלטתי שאני לא נוסעת. אתה רוצה לבוא לקחת אותי? בטח שאני רוצה לבוא. מתי תגיע? עוד שעה? נהדר, אני כבר הולכת להתארגן. את רואה? הנה, בכל זאת הם מצלצלים. אליי הם מופיעים ביום שישי, לא מצלצלים קודם, מתנפלים על האוכל ומסתלקים, העיקר שיהיו בריאים. נכון, העיקר שיבואו. העיקר שיבואו ויהיו בריאים. אני הולכת לבשל. ואני הולכת להתארגן. בסדר גמור. שלום. בוא שב, אולי כוס קפה. נו, תודה. בתיה, אנחנו ידידים ותיקים. לא שומעים אותו. ויש משהו שמעיק עליי. היה אצלי מרדכי, הבן שלי. כן. וסיפר לי שהבן שלו, שהוא כבר בן 40, לא רוצה שום זוגיות. וכמובן זה אומר שלענף הזה של המשפחה שלי לא יהיה כל המשך. זה כמובן מעיק עליי. אין כמוני מבינה אותך. בוא אני אספר לך. גם לי יש נכדה חגית, הבת של דרורה, אתה מכיר אותה? כן. היא כבר גרושה כמה שנים, והיא מכריזה שהיא לא רוצה זוגיות. יש לי רעיון. תגיד. מה דעתך שנשחק כשדכנים ונרחיש אותם? אני בדיוק חשבתי על זה. אבל אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד מתוחכמים. חס וחלילה אם הם ירגישו, אנחנו צריכים... לא, זה ודאי, צריכים למצוא דרך שזה תהיה פגישה אקראית לגמרי. בהחלט. נחשוב איך לעשות יש את זה. לנו חומר למחשבה. אוי, עכשיו יש לנו את החוג דרמה, בואו נאמר. בתיה, כן. את הולכת היום לאכול בחדר האוכל? היום? כן. מה יש היום? היום יש תפוחי אדמה? כן. אוי, זה יופי, תפוחי אדמה צלויים, ומרק תפוחי אדמה, וסלט תפוחי אדמה, ולביבות תפוחי אדמה. ומה עם הצ'יפס? זה רק לצוות. אוי, מה לך? ראיתם את אבא שלי? כן, ראיתי אותו בבוקר ב8:05, הוא היה במרפאה. איפה הוא עכשיו? עכשיו הוא הלך לפגישה של ועדת תרבות. אז אני הולך לשם. את יודעת שיש לו בן 40 ורווק? מה את אומרת? מאיפה את יודעת? אני יודעת הכל. אוי, מה את אומרת? הנה רותי, הדיילת החדשה. כן. שלום רותי, מה שלום? שלום. מה, איך את מסתדרת? לאט לאט. תגידי, מאיפה את באה? אני באה מהמרפאה? סידרת את הבית כבר? לא, מה יש למהר? לא פתחת ארגזים בכלל? לגמרי, לא פתחתי. והתמונות? תליתי. 2. 2 רק? כן, מה יש? זה מה שיש לי. תראי את הצעיף הזה, רותי. איזה יופי של צעיף יפה יש לה. מאיפה זה? מאיפה יש לך צעיף כזה? מכיכר המדינה.
באמת? ב-4,500 אתם יכולים גם להשיג שם. גם בעיקר? בכיכר? כן, זה הסטייל שלי. כל הכבוד, ומה אמרו לך במרפאה אותי? אמרו לי שנשארו לי 3 חודשים לחיות. מה? עכשיו יהיה להם על מה לרחם. יכול להיות שמקבלים אצלנו דיירים חדשים חולים? צריך לברר את זה מיד. בואי נדבר למזכירות לברר את זה. אחרי המפץ הגדול הזה אני צריכה קצת אוויר. נורמלי, לא נורמלי. שלום. עוד נורמך. שלום, מה שלומך? טוב, תודה. אפשר לשבת על ידך? אני לא רגילה ששואלים, פה פשוט באים ומתיישבים. אז שבי איתי בקודם. נו, איך את מסתדרת? עכשיו אני חייבת לספר לך. מה קרה? הלכתי מהמרפאה לתומי לחדר, תפסו אותי איזה 2 והתחילו לחקור אותי שחקירת שב"כ זה בית הבראה. איפה? למה? כמה? הם אפילו משכו לי את התעיף המחורבן הזה שקניתי ב10 שקלים בשוק הכרמל. מה זה? אני לא מבינה. תראי, אנשים אין להם מה לעשות, הם משועממים. כשאני באתי לכאן, אמרו לי שיש המון חוקים. המון חוקים יש פה, אבל החוק הכי טוב, הכי פופולרי זה רכילות. יש תנאי קבלה? לא, כל המרבה הרי זה משועמם. זה מאוד מוזר בעיניי. אני לא יודעת איך אפשר להגיע, אולי תסבירי לי, מהמרפאה הביתה בשלום. תראי, כשאני באתי, אז גם ראיתי ככה את המצעד הזה, התחלתי ללכת מסביב, וגם הרבה פעמים יצאתי החוצה ונכנסתי מהדלת של האחורית. ואז יום אחד אמרתי, מה יש לי לפחד ולהתבייש? התחלתי לעבור, כמו שאומרים, השיירה עוברת, וזהו. ומאז אני עוברת, לא מסתכלת, מרימה את הראש ועוברת. התרגלו. זה הכל. נו, את יודעת מה שאומרים ביידיש הכי חשוב? תקרא לי צ'ונט, רק אל תכניס אותי לתנור. אבל איך זה ביידיש? ריף מצ'ונט, אבל ריף מנשתראי לנויבנה. תקרא לי צ'ונט, רק אל תכניס אותי לתנור. אני מאמצת את זה. אולי זה יעזור. את יודעת מה רותי? את רוצה לשתות כוס קפה אצלי בחדר? האמת שכן, אבל עד שאני אוכל להזמין אותך לחדר שלי, זה משהו כמו שנה. יש לי זמן, אני לא הולכת לשום מקום. אוי, אני כל כך שמחה שפגשתי אותך. שלום רבה, יש לך תור לרופא. יש עוד זמן לרופא. בוא תשב. מרדכי, יש לי חדשה בשבילך. אבל נשמע. אתה מכיר את בתיה, הידידה שלי. כן, מכיר? הייתי אצלה וסיפרתי לה את הבעיה עם איתה. ואז היא אמרה לי שלבת שלה, דרורה, יש בת שהתגרשה לפני הרבה שנים ומאז גם כן לא רוצה שום זוגיות. ואז חשבנו שנשחק שדכנים ונפגיש אותם. הוא אומר שהוא לא מבין את הנשים, הוא לא מבין איך הראש שלהם עובד. אף אחד לא מבין את הנשים. אבל כמובן צריך לסדר את זה בדרך שהם לא ירגישו שזו פגישה מתוכננת. כן, אם הוא ירגיש הוא יברח, אני מכיר אותו. אז חשבנו על פתרון.
גם בתיה וגם אני משתתפים בלהקה דרמטית, ובקרוב יש לנו הצגה. אז פשוט אני אזמין את איתן, היא תזמין את הנכדה, ונקבל שיפגשו שם. אני לא מתנגד, שיהיה, בסדר, אולי זה יצליח. בוא נלך. כשאתה היית ילד קטן, אני הייתי לוקח אותך לרופא. עכשיו אתה לוקח אותי. איך הזמנים משתנים. טובה, אני סקרנית לדעת איך עבר היום הולדת שלך, בת 90. מה שאני רוצה לומר לך, שזה היה אירוע מרגש באופן יוצא מן הכלל. אני מאוד נרגשת. רואים עלייך. כן? את יודעת, זה היה אירוע, הייתה לי מין התרגשות, והייתה לי איזושהי תובנה שמשהו התרחש. כן, ספרי איזו תובנה. את יודעת, אנחנו הרי כבר לא צעירות כל כך. אנחנו הולכות ומזדקנות, וכל מיני מחשבות עולות. ולעתים אני חושבת שאולי אני לנטל על ילדיי, וזה מעיק עליי. וזה קשה. גם אני מרגישה שיש קושי בגיל מבוגר. כן. זה? אבל כאשר הייתה המסיבה, וישבתי בתוך משפחתי, וראיתי את כולם סביבי, ואני הבנתי את התובנה הזו של אני משמשת עוגן למשפחה, והם כולם סביבי. ואת יודעת איזו הרגשה שזו? זו הרגשה שנתנה לי הרבה מאוד כוחות, ולמרות הגיל הגבוה, זאת אומרת שלגיל אין ערך. יש ערך לגיל, וגם אני מרגישה ככה, ואני חשה שמשפחה זה דבר הכי טוב שיש. את צודקת. כאשר אני חושבת עלייך, מאין שבאת ולאן שהגעת, אז כל הכבוד. אני באמת גאה. באמת, אני רוצה לומר לך שכל החי, יחי לשתינו. יחי. את יודעת מה? בואי נלך לבזר לראות מה המצב, מה נשמע שם. אוי, כמה שזה נפלא לעבור מסדרון שתי דלתות ואני יצא. את רואה? הכללת, נכון? מה שנכון, נכון. צדק, זה כל כך נעים לגור על יד החוף. בסדר, ברוך השם. את יודעת שמחר זה יום השנה לאמא? את יודעת שאף פעם תאריכים ואבנים וכל הדברים האלה לא דיברו אליי. אני יודעת, אני מכירה אותך, אני יודעת שזה לא דיבר אליי. אבל את יודעת שזה 20 שנה? 20 שנה? כן, הזמן טס. וואו, זה לא להאמין, כבר 20 שנה. כן. את בכלל היית הבת של האמא. ואת זוכרת איך אמא הייתה אומרת שמה שלא עושה הטבע, עושה הצבע, ואת היית הבת של האבא. מה שנכון, נכון. את
את זוכרת איך אבא היה שר לנו לפני השינה? איך זה היה? את השיר ארז שכל לילה שר לנו. רגע. כן. גדיני. כן. תחת ארז ביתי שוכב גדי, הגדי ילך לקנות סחורה, ביתי תלך ללמוד תורה, תורה תלמדי, תהי חכמה, לישון ביתי יקרה. אוי אבא, כמה שנים מתגעגעת אליך. את זוכרת שכאשר אבא היה חוזר מהנסיעות שלו, היית ככה קופצת עליו ושואלת, אבא, מה הבאת לי מתנה? ומה הוא היה אומר לך? הבאתי לך חורים של בייגלח, ואני הייתי מחפשת, ואבא, אני עד היום מחפשת את החורים. אוי הזיכרונות. ולידיעתך, זה כבר גם 21 שנה לאבא. ל-21 שנה לאבא? כן. את יודעת? אני אצטרף אלייך מחר. וואו, באמת? אני לא מאמינה. כן, כן. בואי נלך לקנות הציצים במשתלה. איזה דבר, יש פה משתלה קרוב. אולי את יודעת מה השעה? 5 דקות לפני, אני לא מבינה למה הם כולם מאחרים ולא באים בזמן. 5 דקות לפני 4? שלום. איך זה יכול? מה קרה? מה אתם עושות? כל הזמן מאחרים. תמיד צריך לבוא 5 דקות לפני הזמן. בדיוק השעה, אפילו הבמאית עוד איננה. מה קרה? היא תגיע, אבל בזמן זה 5 דקות. שלום לכם. שלום. בסדר, שלום הזמן. מה, המשפחה 5 דקות לפני? אני מחכה למשפחתי שתבוא. הם יושבים, את לא רואה אותם. הם הגיעו. באמת? יופי. בואי שבי. שלום. שלום. כולם פה? הגיעו? כולם הגיעו? כולם הגיעו. כולם הגיעו. היי, מה נשמע? מה נשמע? אני רואה שכולם כבר... רגע, יש לנו פה את הדיירת החדשה. רגע, מזל טוב. רותי. סוד לספר לכם. סוד? בתיה, את מסכימה? בטח. סוד? לי יש נכד שהוא רווק, ולה יש נכדה שהתגרשה וגם כן לא רוצה אנחנו זוגיות. יודעים. החלטנו לשחק שטחנים ולהפגיש אותם. הזמנו אותם להצגה. נהדר. כן, אני הבנתי את הנהדר או את הנכד. שלום לכולם. סליחה שאני מפריעה, אבל הייתי מוכרחה לבוא לברך אתכם בהצלחה להצגה. אבל, אמא ורותי, אתם לא יודעות מה שאני עכשיו ראיתי. בדרך אליכם עברתי את בית הקפה שלכם. את מי אני רואה שם? את איתם, הנכד של ברוך, ואת חגית שלנו, יושבים צמודים ראש לראש. מנהלים שיחה ערה כזאת, יש לי הרגשה שהולך לתת משהו. אולי תהיה חשובה. אני הייתי בינתיים עם חגית כמה יושבים ביחד. תהיה חתונה. יהיה טוב. מזל טוב. בסוף יהיה שידוך.
זו השנה השנייה שלנו ביחד בסדנת התיאטרון. שימי לב מיכל, עוד שנה ואנו זכאים לתואר BA. מה להכין התעודות? השנה הייתה שנה שונה ואחרת מקודמתה. ממונולוגים עברנו לדיאלוגים ואפילו לתמונות רבות משתתפים. זה היה קשה יותר ומאתגר יותר. גם הנושא השתנה לחלוטין. מדמויות תנכיות עברנו לעסוק בנושאים הקלאסיים האופייניים לאנשים בגילנו, וכמו כן בסיטואציות של חיינו המשותפים בדיור המוגן. בואי הנה מיכל. כדרכה של מיכל, לא הקלה עלינו, לא הקלה את העניין כלל וכלל. היא דרשה פרפקציוניזם, ואם בשנה שעברה הציבה לנו רף בגובה 10 מטר, הפעם העלתה את הרף ל-20 מטר. מי ישורנו, מה מחכה לנו ממנה בשנה הבאה. קטן עליכם. בסופו של יום, ציפי פינס או נועם סמל לא יפתחו לנו את שערי התיאטרון. אך אין דבר מהנה יותר מלצפות בהצגת תיאטרון ולהבין בבהירות יתר, ובעין מקצועית יותר, ויותר מכך, להבין למה התכוונה המשוררת מיכל. היינו שמחים לראות בשנה הבאה דיירים נוספים מצטרפים אלינו ומשתפים עמנו פעולה. האמינו לי, יש אתגר בחוג התיאטרון שלנו. ועוד כמה מילים למיכל, שהיא בהחלט לא הדמות הקונבנציונלית. היא נושמת תיאטרון, אוכלת תיאטרון וישנה תיאטרון. לא רואה ממטר את גילנו, לא סופרת ממטר את קשיינו. כל תכליתה להביא אותנו אל המיטב. עם יד על הלב, עוד לא פגשתי אישה עם יכולת ורבלית כזאת. כשהיא מתחילה לעמוד ולהטיף בתקווה להחדיר למוחותינו את משנתה, היא שוכחת אותנו, שוכחת את עצמה ומרביצה מונולוגים ארוכים כאורך הגלות. עד שראשינו נופלים, עינינו נעצמות, ואנו מתעוררים לפתע בבעתה וצועקים די! ברכות רבות לך מיכל, תודה על היכולות, על הכישרון, על המאמצים, ובעיקר על ההישגים שאת מביאה אותנו אליהם. מאחלים לך ולנו עוד שנים רבות של יצירתיות והצלחה, ומרגע זה ממש אנו מתחילים בציפייה לתחילתה של שנה חדשה עם סיפורים אחרים ואתגרים נוספים. אמן. אני רוצה עוד תודה אחת ענקית. נאורה, איפה את? נאורה אחראית ליופי הזה שעומד פה מאחורינו. אנחנו אספנו תמונות משפחתיות שלנו ובנינו עץ עם שורשים עם כל דמויות המשפחה של כל המשתתפים בהצגה. עכשיו הופעות בכל הארץ. לילה טוב.